נעים מאוד, טל ברר. אני הסוכן החדש שלך. לסוכנות שלנו יש מטרה מאוד מסוימת, להביא אתכם לטופ. כסף, כוח, תהילה, השקות, הופעות, קמפיינים, פרסום, לייקים, אלפי מעריצים. באנו לעשות כסף ממוזיקה. רגשת. כמה שטויות. שיר אמור להיות חלון לנשמה. וזה עולם משוגע, ולא תמיד זה פשוט. זה היה יפה, זה את כתבת את זה? אם את כל כך אוהבת את זה, למה את לא עושה עם זה שום דבר? אני יכולה לשלוח לחוזה. כאילו חוזה של מוזיקה? לא, חוזה אלפונסו, בנות שלי מארגנטינה שמפסל בעל פחורס. תשלחי ואני אחתום בשמה. מה יש לך להפסיד? תראי, תראי! חכי רגע, זה רק ביזנס איתה. אתה כולך זיוף. אתה תעשה כל דבר כדי לקבל את מה שאתה רוצה. אתה יודע מה הכי עוזר לי במצבים כאלה? מה? לשים חגול בבולה מ-20 מטר. תלכתם עם בגדים? יש לי בידוי קטן. אפשר סלפי?